נוער מדע מונה היום כ-14,000 בני נוער. נוער מדע מגיע מכל הארץ, הוא מגיע כל הזמן לתחנות. זה לא נוער רגיל, הוא נוער איכותי, נוער שהוא מנהיג, יוצא, קם, מתנדב, פועל הקהילה, שעוזב הכל ובא להציל בני אדם, ורואה את ערך הצלת החיים כערך הקודם לכל. האירוע של היום הוא אירוע שמסמל את המעבר מהשכבה הצעירה לשכבה הבוגרת. השכבה הצעירה סיימה עכשיו שנה של למידה, למידה של מדע, למידה של תכנים חינוכיים וחברתיים, פעילות הומניטרית, ולעשות את הדבר הכי טוב, להציל חיים. אני מאחלת לכל הנוער להמשיך ולהתקדם ולהיות חלק בארגון ההצלה הלאומי ובבית של בית משפחת מגן דוד אדום. אני אוהבת את הנוער, מעריכה אותו ובטוחה שהוא יגיע לדברים טובים.